כמו איזה פסל מאכל. הלו! אומייגאד! הלו! הלו! איך קוראים לציפור הזאת? קוקו. לא, אבל לסוג. איך קוראים לו? כדור אמברלה. תעלה אותו על הראש שלך. איך אני עושה את זה? אחר כך הוא לא ירד אבל. נכון? מה נכון? מה נכון? הלו! אחר כך אפשר להוריד את זה, נכון? לא. הלו! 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 קוקו. תרים את הראש. כן. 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 תגידי תודה שהוא לא רוקד עלייך, תגידי תודה. אל תדאגי, הוא לא מחרבן לאנשים. הוא מעולב. שתית אשתי. איך? רק שהוא לא יתקרב לכוס כי הוא רוצה גם לשתות. הוא יכול לשתות מכוס ומפקפוק. זה אחותי. בחיים לא חשבתי שאני אהיה בסיטואציה הזאת, שאני שותה. תדף! איפה המצלמה שלי? אני רוצה. איפה הטלפון שלי? אתה שולח לי את זה אחר כך? איפה המצלמה של דרולה? אני רוצה. דווקא אני בצד של הפודל שלא רואים כלום. שיראו את קולי אבל זו תמונה ממש מגניבה. לא, המצלמה שלי מה זה לא טובה? מה זה לא לעניין? צלם טוב, תעשה שנייה תמונה מהצד. נו, זה מה שאני עושה. אתה תצלם. הנה, הוא אוכל לך את השיער. זה וידאו תמונה. וידאו. אז תעשה שנייה תמונה. רגע, הוא אוכל לך את השיער. אז תעשה רגע תמונה.